אדוני היושב-ראש, חברי חברי הכנסת, עקרות-בית יקרות, תכף אסביר למה אני פונה אליכן, אחיותי עקרות-הבית, ואל בני-הזוג שלכן, ואל ההורים שלכן, ואל הילדים שלכן. ואפתח בציטוט: על רקותיו של שר האוצר זולגים עגלי זיעה. מאיפה יגיע הכסף? אנחנו מוכרחים להשיג את הכסף. מאיפה הוא יבוא? אל תקנו את התיאטרון הזה. מדובר בהצגה למען המצלמות, שאין מאחוריה דבר וחצי דבר, מפני שתמיד, תמיד, יש להם את אותה תשובה. הפוליטיקה הישנה שלנו, והפוליטיקאים הישנים שלנו, שחושבים רק על עצמם, בסוגריים אני אוסיף, ועל החברים שלהם ועל המיליה שלהם. מגיעים תמיד לאותה תשובה, פעם אחר פעם, שנה אחר שנה, ואני אומר לכם, עד כאן, אני עדיין בציטוט, כן? זאת הסיבה שיש עתיד הוקמה, זו הסיבה שאנחנו מביאים לשולחן פוליטיקה חדשה, כי אי אפשר להמשיך כך, ואנחנו לא ניתן לזה לעבור. מה חידשתם כאן? מה? הבטחות, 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 מילים, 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 ועדות, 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 הגעתם לשיא בהקמת ועדות, קלישאות, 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 עוד מאותו הדבר, מתק שפתיים וגלגולי עיניים. אתם הכרזתם מלחמה על 99% מהישראלים. זה מה שעשיתם בתקציב הזה. תאר לעצמך, יאיר לפיד, שבאחד ממופעי הבטחות הסרק שלך ערב הבחירות הייתי ניגשת אליך, הרי אנחנו מיודדים, הייתי ניגשת אליך ולוחשת לאוזניך ככה בחברות שזה מה שאתה תעשה בסוף. היית מאמין? אתה יודע מה? תאר לעצמך שמישהו היה צופה מראש עד כמה קיצונית וחסרת תקדים תהיה המעילה שלך באמון של הציבור. עד שהיו אומרים לך שבמסגרת אותו ירי ארטילרי שלך על רוב הישראלים, רוב הישראלים, היית מטיל, תשמע כמה זה נשמע דמיוני, מס מיוחד מאוד גבוה על נשים שמרוויחות 0 שקלים. היית מאמין? העיסוק בתקציב הרי הוא לא מובן מאליו, והוא באמת, התקציב הוא ספר קשה לקריאה, הוא מורכב מהרבה מילים, מהרבה מספרים, לפעמים אנשים לא מבינים עד כמה מה שקורה כאן היום נוגע אליהם ישירות לחיים שלהם, ליומיום שלהם. אז בואו נדבר, אני אקדיש את הנאום הזה לקבוצה אחת, קבוצה אחת מיני אלף, קבוצה של קורבנות שלך. 450,000 נשים, זאת רק דוגמה, באמת רק דוגמה, עקרות בית, שהחלטת להתעלל בכל אחת מהן שהיא מתחת לגיל 50. ניקח את עקרת הבית, את מה שאתה מעז לעשות לה, ודרך זה אולי יהיה קצת יותר ברור מה אתה עושה גם במדיניות המקרו שלך. וגם אולי זה יסביר איפה אתה חי. ועכשיו, אני יודעת שהתעללות זאת מילה קשה, ואתה לא בן אדם רע. אתה לא באמת רוצה להתעלל. אתה פשוט לא מבין איפה אתה חי. זאת הבעיה. אתה, וגם התאום שלך, בנימין נתניהו, מתוך עולמכם, השבע והדשן והמנותק, באמת חושבים שעקרת הבית היא מין בריאה עליזה וחסרת דאגות שכזאת. היא בכלל נמאס לה לעבוד, היא בחרה ככה בכיף להתפנן בבית, פרזיטית שכמותה.
היא החליטה לדחות את שלל הצעות העבודה שמחכות לה, ולכן היא מתפנקת לה במיטתה, עטוית סדיני המשי עד שעה מאוחרת. אחר כך היא בטח יושבת בבית קפה, מפטפטת עם חברות, הולכת לספה, מבלה את זמנה בקניית מותגי יוקרה, כי ככה בא לה. אנחנו הרי כבר יודעים איך נראה מובטל בעיניך. זה נמצא על הקאבר שלך בפייסבוק. תמונה של מובטל. איך נראה מובטל בעיני שר האוצר? שוכב על ארסל. שוכב על ארסל ונהנה. אז אני רק מנסה לחשוב איך נראית אישה עקרת בית מובטלת. חברי הכנסת גפני, כהן ולוי, סגן השר מיקי לוי, אתה לא אחראי על שירותי הכבאות, אתה מדליק את המליאה כל פעם. בבקשה. עכשיו, אם ככה נראה מובטל גבר, אני תוהה איך נראית המובטלת עקרת הבית. היא בטח שוכבת בביקיני על הארסל, שותה איזה קוקטייל יקר. שותה קוקטייל יקר, כי על הזול העלית המסים. יותר משתלם לה לשתות את הקוקטייל היקר. אז אתה מחליט לעשות מה שאף אחד לפניך לא העיז לעשות, להטיל עליה מסים מהאפס שקלים שהיא מרוויחה. באמת, באמת קשה להחליט איזה מבין הגזרות שאתה גוזר בקלות כזאת ועם חיוך היא הכי פוגענית והכי מעוותת. אבל אין ספק שביטול הפטור מתשלום ביטוח לאומי ומס בריאות לעקרות בית מתחרה על מקום גבוה בפסגת הטבלה של האטימות והרשעות. אתה לא יודע, באמת אתה לא יודע, שעלות הטיפול בילדים היא כל כך גבוהה, כל כך גבוהה, עד שהשכר שהולך ונשחק בשוק העבודה גורם לזה שפשוט לא כדאי ללכת לעבודה, כי את מרוויחה פחות ממה שעולה לטפל במסגרות חיצוניות בילדים שלך. אבל מי אמר על הילדים שלי? מי אמר על הילדים שלי ככה? אתה לא יודע שלהרבה נשים הרבה יותר יקר לצאת לעבודה מאשר להישאר בבית ולטפל בעצמן בילדים? ככה נראית עקרת בית. אתה ונתניהו לא מבינים שאת נחשבת עקרת בית גם אם פוטרת מהעבודה וסיימת תקופת דמי האבטלה שהיא סך הכל חצי שנה ואין לך הכנסה אחרת? זאת עקרת בית. אתה לא מבין שעקרת בית היא אפילו מי שמעריכה קצת את חופשת הלידה שלה והיא לא מרוויחה שקל? זאת עקרת בית. אתה לא מבין כמה קשה להיות עקרת בית? כמה זה יותר תובעני כמעט יותר מכל עבודה שמתפרנסים ממנה? האתגר הזה, האתגר המורכב הזה שקוראים לו משפחה. אתה יודע איזה ג'אגלינג זה להיות גם מנקה, גם מבשלת, גם מורה פרטית, גם נהגת, גם מפיקת על, גם מחנכת, גם סבלית, גם פסיכולוגית, גם מנהלת החשבונות, וגם המפקדת של התא המסובך הזה? כמה דווקא לאימהות עובדות, ואני אומרת את זה כאימא שעבדה כל חייה, דווקא לאימהות העובדות שבינינו, רגע הכניסה הביתה לתפקיד עקרת הבית, שבדרך כלל אנחנו ממלאות אותו במקביל, היא פי כמה וכמה יותר קשה ויותר מאתגרת פיזית ונפשית מהעומס בעבודה? אחיותיי עקרות הבית, הממשלה הפוגענית שלכן, שר האוצר הנחמד שלכן, חושבים שממש לא נורא אם תיפרדו כל אחת ואחת מכן מ-2,000 שקלים בשנה. זה ממש לא משנה שאת לא מרוויחה שקל, מצמצמת בהוצאות.
סופרת כל שקל, חיה בחוסר ודאות כלכלית, נקרעת בעבודה בבית, כמהה לצאת לעבודה ולא יכולה. שר האוצר שלה חושב שאת ראויה לקנס נוסף. 2,000 שקלים לשנה, תרומתך הצנועה מהכיס הריק שלך לכיסוי הגירעון. את תשלמי קנס. לא בעלי ההון הגדולים, לא החברות הרווחיות ביותר שלא משלמות מיסים בכלל, לא מי שחוצב רווחי עתק ממשאבי הטבע שלנו, את. הוא גם בטוח שלא תשימי לב. הרי היום, במסגרת המילים, הספינים, הוא מסיח את דעתך כמו שמסיחים את דעתו של תינוק, במינוי עוד ועדה. בדיוק כמו שהוא עשה כשהוא העלה את המע"מ, המציא משבר קואליציוני עם החרדים. הרי לא היה שום משבר קואליציוני. דווקא היום, כשהוא מביא להצבעה את המס שמוטל עלייך, הוא מודיע שהוא ממנה את ועדת שישינסקי 2 לבדוק אם אולי אפשר להעלות קצת את התמלוגים שמשלמים המיליארדרים הגדולים ביותר על אוצרות הטבע ששייכים לך, עקרת הבית. ואת יודעת מתי יהיו המסקנות הראשונות של שישינסקי 2? הראשונות, רק ההתחלה, בעוד שנה. לקחת ממך זה טיק-טק. פקיד אוצר מחליט, שר אוצר חותם, ממשלה מצביעה. תדרשי גם את ועדת שישינסקי. אני דורשת ממך, יאיר לפיד, להקים ועדת שישינסקי על כל קבוצה שאתה מתעלל בה היום. ובאמת, ליבי ליבי על שישינסקי, אדם ראוי ביותר, שאתה משתמש בו בציניות כזאת בשביל ספין, כמו איזה חומר הלחוש כדי שזה יכאב פחות. יש דוגמה, אמרנו, נלך מהמיקרו למקרו, יש דוגמה יותר חריפה מזאת למדיניות מיסים מעוותת? לקחת 675 מיליון שקלים מכן, שמרוויחות אפס, ולקחת אפס ממי שהרווח הנקי שלהם, כימיקלים לישראל, משפחת עופר, היה 7 מיליארד שקלים. למה לנתח ניתוחים מרחיקי לכת? הנה המספרים. התקציב הזה, אמר שר האוצר, הוא החזון של הממשלה. הנה החזון. זה החזון, בקליפת אגוז. דוגמה אחת מיני רבות. ונגיד, אחותי עקרת הבית, נגיד שהיו מנסים לפתות אותך לעבוד, באמת היו מנסים להוציא אותך לשוק העבודה. אבל תראי מה קורה. בדיוק ההפך. באותו תקציב שהם מביאים היום להצבעה של הכנסת, אותו ראש ממשלה נתניהו, אותו שר האוצר לפיד, הם מקצצים היום 1.7 מיליארד שקלים מסבסוד הצהרונים לגילאי 3-9. אז איך הם רוצים שתלכי לעבוד, כשהם מקצצים 75% מהתקציב שהוקצה לסבסוד צהרונים? וחכי, זה עוד לא הכל, יש עלייך עוד קנס. בתקציב היום, כן, בתקציב שמביאים היום, הם מקצצים 345 מיליון שקלים מסבסוד תשלומי הורים. ואם זה לא מספיק לך, הם דוחים את הכניסה לתוקף של יום חינוך ארוך. כן, כן, אותו שר אוצר שלא סתם הבטיח, אלא ממש חרט על דגלו, שהעשור הזה יהיה העשור של החינוך. טוב, לא נתפוס אותו במילה. הוא בטח התכוון לעשור הבא. ויש גם עדכון, יש גם עדכון מהשעות האחרונות, באמת ממש מהשעות האחרונות. משרד החינוך הודיע היום בוועדת חינוך שההורים יצטרכו לשלם יותר על הארוחות החמות. מוגש לך עקרת הבית.
מה הוא מבטיח לך במקום? הוא מבטיח לך שמתישהו יהיה טוב יותר. אני מציעה לך, יאיר, באמת, תקים כבר עכשיו את הוועדה, ותעשה לי טובה, אל תקרא לוועדת שישינסקי, שתבדוק איך עברו שנה או שנתיים ולא נעשה כאן טוב יותר. כי אם קראת את הדוחות של בנק ישראל, של הביטוח הלאומי, של מחלקת המחקר של הכנסת, אז אי אפשר שלא קראת ולא שמת לב שהם מבטיחים לך, הם לא מעריכים, הם מבטיחים שהמדיניות הכלכלית שלך רק מעמיקה את כל החולאים ולא מרפא אותם. עקרת בית יקרה, יאיר לפיד מבטיח לך תעודת ביטוח, אל תאמיני לו. אולי יהיו תעודות ביטוח, אבל זה יהיה ביטוח פרטי, לביבי, ליאיר, לחברים שלו, לא לך. ואני מתנצלת שנטפלתי אליכן, אחיותיי עקרות הבית, סליחה שזריתי לכן מלח על הפצעים. האמת היא שיכולתי לומר דברים מאוד דומים על כמעט כל קבוצה של ישראלים שהם לא החבר'ה של נתניהו ולפיד. כי התקציב וחוק ההסדרים הם מתקפה מאורגנת של נתניהו ולפיד על רוב הישראלים. הם תוקפים את כולם, אף אחד לא יוצא בלי פגע, הקשישים הסיעודיים, עסקים קטנים ובינוניים, מה זה אווירה טובה לעסקים? לאיזה עסקים? ל-99% מהעסקים שמעלים להם מיסים עכשיו? לא, לאלפיון העליון של העסקים, להם אתה עושה אווירה טובה. אני, מעמד ביניים באשר הוא, הם תוקפים עובדים, הם תוקפים חקלאים, הם תוקפים חולים, הם תוקפים את הפריפריה, הם תוקפים זוגות צעירים שחולמים על דירה, הם תוקפים פנסיונרים, הם תוקפים ילדים, ועוד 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 ועוד, 99% מהציבור. אלא אם אתם שייכים באמת באמת לאליטה קטנה, בשבילכם מקימים ועדות, זה לאליטה. אל תתבלבלו, זאת מלחמה, זאת מתקפה מאורגנת על רוב הישראלים, הכל במעטפת של מילים יפות וריקות מתוכן, מסכת של המצאות ושל הפרות בוטות של התחייבויות לציבור. ומהצד השני, כן, ויש שני צדדים, אנחנו חומת המגן על הציבור, אין לנו ברירה בכלל. אנחנו נלחמים בשבילכם, וזה לא קרב פשוט, אבל אני קוראת לכולכם להשתתף בו. זאת מלחמה על הבית, ואנחנו צבא ההגנה על הבית. זה או נתניהו ולפיד והמיליה שלהם, או רוב הציבור. צריך לבחור צד. ואני קוראת לכם, חברי חברי הכנסת, מהקואליציה, בואו לצד שלנו. אני אראה בזה הבעה של חוסר אמון כלפי המדיניות של ראש הממשלה ושר האוצר. העובדה שאין כאן חבר כנסת אחד או שר אחד מרכזת ועדת כספים דווקא נמצאת, חברת הכנסת גילה גמליאל נמצאת כאן, היא כנראה מייצגת. עכשיו נרגעתי. טוב, תודה. אפשרנו פאוזה קטנה לחברת הכנסת יחימוביץ, היא תמשיך. בבקשה, חברי הכנסת כהן, עליזה לביא, תודה. אני קוראת לכם, חברי חברי הכנסת מהקואליציה, גילה, את מייצגת את כולם, באמת. בואו לצד שלנו, תצטרפו אלינו.
אי-אפשר להישאר אדישים במאבק הזה. תודה רבה.